הח"כים לא מפסיקים לשאול איפה הכסף. השבוע התכנסה שדולת הצדק החברתי בראשות חברת הכנסת סתיו שפיר לכנס בנושא שקיפות התקציב בעקבות הגילויים האחרונים על סעיפי תקציב חסויים, קיומן של רזרבות בתקציב והעברות בין סעיפים באישון ליל. הדיפולט הוא שמידע אמור להיות נגיש, חשוף, ברור, שאין דבר שאנחנו לא יכולים ללמוד ואין שום ידע שאנחנו לא יכולים לצרוך. בחינם ובצורה כמה שיותר זמינה. זו זכות יסוד. ובעוד הדור שלנו חי בשנות ה-2000, לעתים זה מרגיש כאילו הממשלה עדיין מתנהלת אי שם בשנות ה-60 של המאה הקודמת. אני יודע, שלא אומרים לי את כל האמת. וכחבר ועדת הכספים, אני שבוי של הסכמים שאני לא מכיר אותם. הח"כים שנחו במושב הציפו גם בעיה מבנית באופן ניהול תקציב מדינת ישראל בידי הפקידים והסרת האחריות של השרים. פה תפקיד של ראש ממשלה ושר אוצר לעשות מהפך מבחינת איך בונים תקציב, מה האחריות של השר, שר יש לו תקציב, ואני חושב שפקיד אחראי על מסגרת התקציב, אבל לא על המיקרו-מנג'מנט. הדבר השני זה השקיפות. ניהלתי הרבה בחיים שלי, והמימות זה כלי אדיר. והחברים שיושבים כאן יודעים, כי לעתים שאתה חושף כל דבר, לפעמים אתה רוצה לשמור שאתה מנהל רזרבות, כי אתה לא סומך שכל דבר שאתה חושף אותו, אז פתאום מישהו ינסה לחטוף אותו. מה שקרה אבל, שהמימות הזאת הפכה להיות כל כך גדולה, שבעצם באמת הציבור לא מבין. ובגלל התקופה החדשה של נגישות ושל מעורבות בציבור, יש פה הזדמנות לשנות את כללי המשחק. אז מה עושים עם זה, אתם שואלים? שדולת הצדק החברתי כבר הגישה בשבועות האחרונים עתירה בנושא העברות בין סעיפים ללא שקיפות, ושוב המחוקק, בצער לו, פונה נואשות לערכאות העליונות.